פרק י. ויהי אחרי כן, וימות מלך בני עמון, וימלוך חנון בנו תחתיו. ויאמר דוד, אעשה חסד עם חנון בן נחש, כאשר עשה אביו עם מדי חסד. וישלח דוד לנחמו ביד עבדיו אל אביו, ויבואו עבדי דוד ארץ בני עמון. ויאמרו שרי בני עמון אל חנון אדוניהם, המכבד דוד את אביך בעיניך, תשלח לך מנחמים, הלא בעבור חקור את העיר ולרגלה ולהופך שלח דוד את עבדיו אליך. ויקח חנון את עבדי דוד, ויגלח את חצי זקנם, ויכרות את מדוויהם בחצי עד שתותיהם, וישלחם. ויגידו לדוד וישלח לקראתם, כי היו האנשים נכלמים מאוד. ויאמר המלך, שבו ויריחו, עד יצמח זקנכם ושבתם. ויראו בני עמון כי נבאשו בדוד, וישלחו בני עמון, ויזכרו את ארם בית רחוב, ואת ארם צובה 20,000 רגלי, ואת מלך מעכה 1,000 איש, ואיש טוב 12,000 איש. וישמע דוד וישלח את יואב ואת כל הצבא הגיבורים. ויצאו בני עמון ויערכו מלחמה פתח השער, וארם צובה ורחוב ואיש טוב ומעכה לבדם בשדה. וירא יואב כי הייתה אליו פני המלחמה מפנים ומאחור, ויבחר מכל בחורי ישראל ויערוך לקראת ארם, ואת יתר העם נתן ביד אבשי אחיו ויערוך לקראת בני עמון. ויאמר, אם תחזק ארם ממני והיית לי לישועה, ואם בני עמון יחזקו ממך והלכתי להושיע לך, חזק ונתחזק בעד עמנו ובעד ערי אלוהינו, ואדוני יעשה הטוב בעיניו. ויגש יואב והעם אשר עמו למלחמה בארם, וינוסו מפניו. ובני עמון ראו כי נס ארם, וינוסו מפני אבישי, ויבואו העיר, וישוב יואב מעל בני עמון, ויבוא ירושלים. וירא ארם כי ניגף לפני ישראל, ויאספו יחד. וישלח הדד עזר, ויוצא את ארם אשר מעבר הנהר, ויבואו חילם, ושובח שר צבא הדד עזר לפניהם. ויוגד לדוד, ויאסוף את כל ישראל, ויעבור את הירדן, ויבוא חילמה, ויערכו ארם לקראת דוד, ויילחמו עמו. וינוס ארם מפני ישראל, ויהרוג דוד מארם 700 רכב ו-40 אלף פרשים, ואת שובח שר צבאו היכה וימות שם. ויראו כל המלכים עבדי הדד עזר כי נגפו לפני ישראל, וישלימו את ישראל, ויעבדום, ויראו ארם להושיע עוד את בני עמון.